מיכאל, סגור את הדלת. תגיד, מה אומרים עלינו בעיר? כן? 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 טוב, זה ברור. כן? כן? אני ידעתי את זה מההתחלה. טוב, תקשיב. יש לי עוד שאלה. כמה אתה חושב מאז שהגעת לאייסן התקדמת ברמת ההלחמות? תקן אותי אם אני טועה. לפחות 200%. יוסי, מה אתה חושב שנוריד קצת מהקולבים? ככה יותר טוב, נכון? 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 אני ידעתי. תשמע, אני לא סתם פה. נכון? מה? לא יודע איך להגיד לך. השיחה הזאת לא נעימה לי. אתה לא יכול כל פעם לקחת את הוויזה וללכת לקנות אוכל בסופר. 50 שקל כל יום. מה אתה אומר? יש לי רעיון. יש לי אחלה של רעיון. אתה פשוט תיקח את הוויזה כמה פעמים בשבוע. זהו, גדי. זה לא מתאים. או כן או לא. אז לא. מה אתה אומר על זה? נכון? תגיד לי מיכאל, מה הוא תיקן? כן? דוד שלח אותו, נכון? כן? כמה זה עלינו? 20 שקל. טוב, תקשיב מה שאתה אומר לו. אבל ככה, במילים האלה. עלינו זה 1,000 שקל. אין פה רווח. בשבילך זה 800. מה אתה אומר? סבבה. אני עובד פה על תרומה. motherfucker. תרומה. אלייסל, שמעת? טוב, אתם יודעים שאני בעוד שבועיים טס לניו יורק. לא, אתם שתי חברים, אתם לא מכירים אותם. לא, מה פתאום? עם 2. הם גברים, עם ביצים. אני אומר לך, מה אתה תגיד לי? זה מקורי. זה HD.